שלום, תודה שחזרתם אליי. היום אנחנו מתחילים פרק חדש. לפרק יקראו מרחבים וקטורים מעל שדה F. מרחבים וקטורים, מ"ו, מו, מעל שדה F, שדה, ממש מזכיר לי פרות. אלה הפרות שאתם תראו ברקע, גם בפתיח וגם בהמשך. ומה זה מרחב וקטורי אתם שואלים? זה העולם שבו אלגברה לינארית חיה. רגע, זה גם העולם שבו אנחנו חיים. נכון, נראה איך כל זה ביחד מתחבר. אז בואו נצא לדרך בלהגדיר מה זה מרחב וקטורי. בואו נתחיל. אז יש לנו V, קבוצה, ויש לנו F, שדה. קבוצה יכול להיות כל מה שאנחנו רוצים. שדה חייב להיות משהו שאנחנו כבר יודעים שהוא שדה, כי הוכחנו אותו כשדה. מבחינתנו, בקורס הזה, שדות אינסופיים זה ממשי או מרוכב, ויש גם שדות סופיים לאלה שלומדים את זה, אבל את זה אנחנו נעשה בנפרד. נגדיר פעולות של חיבור בין עברי V. אנחנו מחברים בתוך הקבוצה V. ויש לנו עוד פעולה, כפל בסקלר, זאת הנקודה הזו, בין איבר מ-V לאיבר מ-F. נסכם את זה. יש לנו קבוצה, יש לנו שדה. בקבוצה אנחנו מחברים. מה הקשר בין הקבוצה לשדה? השדה נותן סקלרים לאיברים שבקבוצה. ועכשיו, אנחנו נעשה את כל ההגדרה עם דוגמת הרצה. מה זה דוגמת הרצה? אנחנו נסתכל על ההגדרה ונחשוב על הדוגמה הזו. ש-V זה קבוצת המטריצות הממשיות מסדר 2 על 3. זה מה שיהיה לנו בראש כשאנחנו נריץ את הדוגמה, את ההגדרה. אנחנו צריכים גם לבחור שדה. אז השדה יהיה השדה הממשי. מטריצות ממשיות, השדה הממשי. זה לא אותו דבר. יש לי קבוצה של מטריצות ויש לי שדה. עכשיו צריך פעולות. מה היו הפעולות? מטריצות אנחנו מחברים, למדנו לעשות את זה, וכופלים בסקלר. גם את זה למדנו לעשות. אז אלה שתי הפעולות שאנחנו בוחרים. מטריצות 2 על 3, שדה ממשי, חיבור וכפל בסקלר שכבר למדנו. בואו נראה מה אומרת ההגדרה. הקבוצה V נקראת מרחב וקטורי מעל השדה F. ועברי V נקראים וקטורים. אם לכל UVW ב-V, כלומר 3 איברים שאנחנו ניקח בקבוצה V, ולכל אלפא בטא ב-F, 2 איברים שניקח בשדה F, מתקיימות כל 10 התכונות הבאות. עכשיו שימו לב, אני עומדת לכתוב כאן 10 תכונות, מאוד דומה למה שעשינו בזמנו בשדה. אבל הפעם יש לנו איברים שמגיעים מ-V, ויש לנו איברים שמגיעים מ-F. כדי לעזור לכם להבדיל ביניהם, אנחנו נשים הפרדה חיצונית. האיברים ב-V יקראו U, V, W, אותיות שגרות בעולם V, ובשדה F הסקלרים יסומנו באותיות יווניות, אלפא ובטא. זה יעזור לנו לעשות הפרדה ויזואלית בין וקטורים, U, V, W, לבין סקלרים, אלפא בטא. עכשיו נראה מה הן 10 התכונות שצריכות להתקיים. 1. סגירות לחיבור, כלומר, כבר ראינו את זה. U ועוד V מחברים, נשארים בקבוצה. עכשיו נזכר בדוגמה שלנו. נכון, כשמחברים 2 מטריצות מסדר 2 על 3, מה מקבלים בתור תוצאה? מטריצה 2 על 3. מטריצות 2 על 3 באמת סגורות לחיבור מטריצות. בואו נראה את התכונה השנייה. אסוציאטיביות בחיבור, כלומר, U ועוד V ועוד W יהיה אותו דבר כמו U ועוד V ועוד W. מטריצות, כשמחברים אותם, החוק האסוציאטיבי תקף. כלומר, חיבור מטריצות הוא אסוציאטיבי. יש לנו את החוק הזה, כבר ראינו את זה מזמן. הנה חוק מספר 3, קומוטטיביות בחיבור. U ועוד V שווה ל-V ועוד U. רגע, מה אנחנו יודעים על חיבור מטריצות? אנחנו יודעים שהחוק הקומוטטיבי תקף שם. חיבור מטריצות, קומוטטיבי. קיים ב-V איבר אדיש לחיבור המסומן 0. זוכרים? אדיש לחיבור אנחנו מסמנים ב-0. מה מקיים אדיש לחיבור? 0 ועוד V שווה ל-V ועוד 0 שווה ל-V. כשמחברים אותו לא קורה כלום, בגלל זה הוא נקרא ככה.
האם בקבוצה V שלנו יש איבר אדיש לחיבור? בוודאי, אנחנו כבר יודעים, מטריצת האפס מסדר 2 על 3 אדישה לחיבור. הנה תכונה 5, קיים ב-V איבר נגדי המסומן מינוס V, ומה הוא מקיים? איך אנחנו מזהים שיש לנו נגדי? מינוס V ועוד V, זה כמו V ועוד מינוס V, שווה ל-0. מה זה 0? כמובן, זה האדיש לחיבור שמצאנו בתכונה 4. יש לנו כזה במטריצות? בוודאי. המטריצה מינוס A היא הנגדית של המטריצה A. שימו לב, 5 תכונות שעשינו, מ-1 עד 5, כולן עוסקות רק בפעולת החיבור בקבוצה V. עוד לא נגענו בכלל בכפל בסקלר. עכשיו נתחיל להריץ את תכונות 6 עד 10, ושם יגיעו גם הסקלרים. בינתיים עוד לא התעסקנו בסקלרים. בואו נמשיך. הנה תכונה 6, סגירות לכפל בסקלר. רגע, סגירות לכפל בסקלר, זוכרים? סגירות פירושו אין יוצא ואין נכנס. אבל הסקלר מגיע מהשדה, הוא מגיע מבחוץ. כמו שאמרנו, אנחנו נקרא לזה סגירות בכפל בסקלר, כי זה מאוד נוח להגיד את זה, ומקצר לנו מאוד את הדיבור. ואכן אנחנו יודעים שכשלוקחים מטריצה 2 על 3, כופלים בסקלר אלפא, מקבלים מטריצה 2 על 3. אלפא ועוד בטא כפול V שווה לאלפא כפול V ועוד בטא כפול V. מותר לפתוח סוגריים כשיש לי חיבור סקלרים ואני כופלת בוקטור V. וקטור זה יהיה רק אחרי שמסיים להראות את כל התכונות כמובן. אנחנו יודעים שבמטריצות התכונה הזו מתקיימת. אם יש לנו סכום של סקלרים, כופלים במטריצה, מותר לפתוח סוגריים. אבל שימו לב, החיבור שכתוב כאן הוא לא אותו דבר כמו החיבור שכתוב כאן. אנחנו כבר ראינו את הדברים האלה. זה חיבור של סקלרים. זה חיבור בין איברים ב-V. איך אני יודעת? אלפא V כתוב ב-6 נמצא ב-V. בטא V כתוב לי ב-6 נמצא ב-V. ולכן אני מחברת כאן איברים ב-V. לעומת זאת אלפא ובטא נמצאים ב-F. ולכן אני כאן מחברת איברים ב-F. אנחנו לא נסמן את זה באדום כל פעם, אנחנו צריכים להתרגל, לקרוא את הכתוב מתוך ההקשר. אנחנו עושים את זה כל הזמן ונמשיך לעשות את זה גם בהמשך. לפעמים אני קצת עוזרת לכם להיות ערניים להבדלים האלה. בואו נמשיך לתכונה 8. אלפא כפול בטא, כופלים ב-V, זה אותו דבר כמו אלפא כפול בטא כפול V, זוכרים? כבר ראינו את זה. אני רק הזזתי את הסוגריים, אבל הפכתי כפל של שני סקלרים לכפל של סקלר עם איבר מ-V. בטא V לפי 6 נמצא ב-V. וזה אותו דבר כמו בטא כפול אלפא כפול V, או בכלל לעשות V כפול ולהביא את כל הסקלרים לצד ימין. אנחנו יודעים כבר שבמטריצות החוקים האלה מתקיימים. ראינו את זה בתור תכונות של חיבור מטריצות וכפל מטריצות בסקלר, ולכן הכל עובד גם פה. ושימו לב שגם כאן, כפל בין שני סקלרים, כפל בין שני סקלרים, וכל השאר הם כפל של סקלר עם איבר מ-V שבקרוב מאוד יקרא וקטור. הנה תכונה 9. עבור 1 ב-F, זוכרים? F הוא שדה. בשדה יש לנו איבר שנקרא 1, איבר היחידה אדיש לכפל. כשאני לוקחת את 1 בשדה, ואני כופלת את הסקלר 1 עם האיבר V בקבוצה V, לא קורה שום דבר. 1 כביכול אדיש לכפל בסקלר. לוקחים איבר ב-V, כופלים ב-1, לא קורה לו כלום. אנחנו באמת יודעים שכשלוקחים מטריצה A וכופלים בסקלר 1, אנחנו מקבלים את המטריצה A. הכל מסתדר לנו מאוד יפה. 10. שימו לב, זו התכונה האחרונה. מה מאפיין אותה? הנה סוף סוף יש לנו תכונה שמקשרת בין חיבור איברים ב-V לבין הכפל בסקלר. אלפא כפול U ועוד V שווה לאלפא כפול U ועוד אלפא כפול V. מותר לנו לפתוח סוגריים, או שימו לב שאם קוראים את זה הפוך, להוציא סקלר מחוץ לסוגריים.
גם זו תכונה שכבר ראינו במטריצות. את כל התכונות האלה ראינו במטריצות, נכון? ולכן אנחנו מקבלים שמטריצות 2 על 3 הם מרחב וקטורי מעל השדה F שהיה R. בואו נראה עוד כמה דוגמאות. קודם כל, יש את הדוגמה שכבר ראינו, דוגמת ההרצה. לוקחים את הקבוצה להיות מטריצות 2 על 3, לוקחים את השדה להיות R, ויש לנו מרחב וקטורי. קדולמדה אומר לנו ומזכיר לנו שאנחנו לא יכולים לכפול מטריצות מסדר 2 על 3. זה בסדר. שימו לב, במרחבים וקטוריים אנחנו לא כופלים, כופלים רק בסקלרים. בתוך הקבוצה V עצמה אנחנו לא מבצעים כפל. לכן העובדה שלא כופלים במטריצות 2 על 3, כלל וכלל לא משנה לעובדה שהמטריצות 2 על 3 הם מרחב וקטורי. הנה דוגמה נוספת. במקום לקחת מטריצות 2 על 3, הרי לסדר 2 על 3 לא באמת הייתה משמעות כאן. אפשר לקחת מטריצות מכל סדר M על N שאנחנו רוצים. מטריצות ממשיות. ונצטרך לבחור את השדה להיות ממשי. אנחנו בוחרים את השדה להיות ממשי כדי שנוכל באמת לבצע את הכפל ולהישאר בקבוצה. רגע, גם את זה אפשר להכליל עוד טיפה. שימו לב. מטריצות ממשיות M על N, והשדה F להיות ממשי. אני יכולה להכליל את זה עוד טיפה, שימו לב. עכשיו יש לי מטריצות מעל שדה כלשהו מסדר M על N. לא משנה איזה שדה אני בוחרת, הוא יכול להיות המרוכבים, הוא יכול להיות אפילו השדה הרציונלי שאנחנו כבר מכירים, למרות שאנחנו לא עובדים איתו פה. אבל אז זה חייב להיות מעל השדה F, אותו שדה. אז דוגמה 2 מראה לנו שמטריצות הן וקטורים, כי הן חיות במרחב וקטורי. שאלה טובה יש לנו פה. איך יכול להיות שמטריצה היא וקטור אם אין לה אורך וכיוון? אני מניחה שכל מי ששמע כבר את המונח וקטור אמר לעצמו, אנחנו יודעים מה זה וקטור, זה אורך, זה חץ שיש לו אורך ויש לו כיוון. אז איך מטריצה יכולה להיות וקטור אם אין לה אורך וכיוון? אז וקטור זה לא משהו עם אורך וכיוון. וקטור זה איבר במרחב וקטורי. חץ עם אורך וכיוון זה רק מקרה פרטי. נכון, הדוגמנית היא מטריצה 3 על 3. היא נמצאת בקבוצת המטריצות 3 על 3, שהיא מרחב וקטורי, ולכן גם את וקטור. אין מה לעשות. כל מי שנמצא במרחב וקטורי הוא וקטור. בואו ננסה להמחיש את זה. אז קודם כל יש לנו שדה. במקרה שלנו, F, השדה, יהיה R, שדה המספרים הממשיים. מעליו מרחפים הרבה מאוד עננים. כל ענן כזה יהיה מרחב וקטורי מעל השדה R. איזה מרחבים ראינו בינתיים בדוגמאות שלנו? ראינו מטריצות 1 על 6, מטריצות 6 על 6, מטריצות 2 על 3, זו דוגמת ההרצה, מטריצות 8 על 1, 5 על 3, לא משנה איזה סדר תבחרו. כל קבוצת מטריצות שאתם בוחרים היא מרחב וקטורי בפני עצמו. ענן אחר שמרחף לו מעל השדה R. ומה עושה R אתם שואלים? ב-R יש סקלרים. תפקידו של השדה לספק את הסקלרים כדי שאפשר יהיה בתוך המרחב הוקטורי לא רק לחבר, אלא גם לכפול עם סקלרים. אבל זכרו, בתוך הקבוצה עצמה אנחנו לא כופלים. מטריצות 2 על 3 אנחנו לא נכפול, לכן העובדה שזה לא מוגדר לא משנה לנו. אבל מטריצות 6 על 6 אפשר לכפול, לא רלוונטי. אנחנו לא כופלים במרחב וקטורי, מחברים וכופלים בסקלרים שמספק לנו השדה F. זהו חברים, בהמשך אנחנו נראה עוד דוגמאות, דוגמאות סטנדרטיות כמו מה שראינו עכשיו ודוגמאות קצת פחות סטנדרטיות. תודה רבה לכם.